עבדתם כל החיים, צברתם כסף, סיימתם להעביר את הילדים, את הגן ואת בית הספר היסודי והתיכון ואת הצבא ואת האוניברסיטה ואת שיעורי הנהיגה, קניתם להם דירה, חיתנתם אותם, ונשאר לכם הון, שאותו אתם מקווים אחרי 120 להוריש לילדיכם, ואחרי ששילנתם כל כך הרבה מס על כל הכסף שהכנסתם לאורך חייכם, האם הילדים שלכם צריכים לשלם עכשיו מס נוסף על הכסף הזה שכבר מוסה? סוגיית מס ירושה היא סוגיה שמעסיקה את כלכלות העולם בין ליברליים לבין סוציאליסטים בכל מקום. סוגיה מאוד מאוד טעונה, ואיתנו נמצא עורך הדין ארתור שני, מומחה לדיני משפחה שלאחרונה בטור בעיתון הארץ, הביע עמדה מעט חדשנית בנושא הזה. שלום ארתור. שלום. אז מה אתה אומר על מס ירושה? כדאי או לא כדאי? קודם כל אני חושב שהוא כדאי, אבל לפני שאני אסביר מדוע הוא כדאי, אני רוצה רגע להסביר מה ההבדל בין מס ירושה ובין מס עיזבון. אוקיי? יש ארבעה מופעים בעולם לגבי העניין הזה. יש מדינות שבהן אין מס ירושה ואין מס עיזבון. יש מדינות שבהן יש או מס ירושה או מס עיזבון, ויש מדינות שיש גם וגם. ההבדל זה שעיזבון זה לפני שהוא חולק, זאת אומרת שממסים את כל מסת הרכוש שהאדם עזב כשהוא נפטר, וירושה זה מיסוי ספציפי על המקבל, על החלק היחסי של מה שמישהו קיבל. זה שני דברים שונים. השורה התחתונה היא שמי שנותן את הכסף כבר אינו בין החיים, ולכן הוא על פניו לא אכפת לו, אבל מי שמקבל את הכסף מקבל פחות מכפי שהוא היה יכול לקבל ללא המס הזה. למה זה טוב? זה טוב בגלל שזה המס שהוא הכי, אתה מקודם הצגת את זה מהמקום של תפיסה כלכלית, אז אני אזרום איתך בכיוון הזה, אבל אני בכל זאת אני ארצה גם להתייחס למשמעות של זה מבחינת המשפחה. במקום של כל התפיסות הכלכליות וכולי, התפיסה היא שאין מס יותר מוצדק מאשר מס ירושה ומס עיזבון. אני יודע שהטענה היא שזה כסף שכבר מוסה, ובעצם זה מיסוי כפול. זו טענה שהיא לא רלוונטית, בגלל שזו טענה היא נכונה לגבי המון דברים שאנחנו קונים ביום יום. זאת אומרת, גם מתי שיש חברת דלק, למשל, לצורך הדוגמה, שהיא רוכשת דלק, אז אחר כך המדינה ממסה במס על דלקים, אוקיי? ובנוסף, ממסה במע"מ, ואחר כך כשהבן אדם מגיע לתדלק, אז הוא משלם גם את זה וגם את זה, מתי שזה כבר ממוסה פעמיים. אבל זה לא דוגמה טובה, ארתור, כאשר מדובר בהחלטה פוזיטיבית של הממשלה להטיל על מוצר מסוים שני סוגי מס, אז זאת החלטה פוזיטיבית. ואגב, אחת הסוגיות לדוגמה במיסוי הדלקים היא שרכיב המע"מ במס על הדלק יושב גם על הדלק עצמו וגם על רכיב מס הדלק. זאת אומרת, כאן באמת יש אלמנט מיסוי כפול מיותר שסופג ביקורת רבה מאוד. אבל זה בדיוק הדוגמה, זה לא דוגמה לא רלוונטית, זה בדיוק מה שאתה אומר, נתתי דוגמה למקרה. אז בוא נסכים שמיסוי כפול זה דבר רע, גם כאשר מדובר במס הדלקים, גם כאשר מדובר במס ירושה, למה זה טוב? שוב, אני שואל ברמה הכי מהותית, אמרת, זה מוגדר כמס המוצדק ביותר, מה זה מס מוצדק בכלל? אז קודם כל אנחנו חלוקים על כך שמס כפול וחיוב כפול במס הוא שגוי. אוקיי? בסופו של דבר, מה שהמדינה מחליטה שהוא ימוסה, זה בכלל לא משנה אם קוראים לזה דני, משה, מס כזה או מס אחר. השאלה היחידה זה האם זה משרת את הצורך של המדינה, והאם יש איזשהו עניין סביב הנושא הזה, הדבר הספציפי שממוסה, שהמדינה נותנת בו שירותים. עכשיו, אגב, אני מסכים, והתפיסה הכלכלית שלי בתור בן אדם, היא תפיסה ליברלית, ואני, כמו שכבר אתה יודע, אני מתנגד בכל תוקף להתערבות של המדינה. אני חושב שהמדינה צריכה להתערב בחיי אדם בדרך הכי הכי פחות, הכי הכי פחות והכי הכי מזערית שיש. אז כאילו בגלל ארתור, בגלל שאני כבר קראתי את הטור שאתה כתבת בעיתון הארץ, אני יודע שמה שאתה בעצם אומר עכשיו זה פולוגטיקה על הסיבה שבגללה אתה תומך במס הירושה. אז תן לצופים שלנו כבר את התשובה, למה מס ירושה זה נכון וטוב? אז אני אומר, מס ירושה ומס עיזבון בסכומים מסוימים זה נכון וטוב, בגלל שזה המס שהוא הכי מוצדק שיש. זה מס שהוא בעצם גורם לכך שחלק מעון עודף שאנשים צברו במהלך החיים שלהם יחזור למדינה. ושוב, זה מסכומים מסוימים, לא מדובר במישהו שהוריש דירה בפתח תקווה לשלושה ילדים, אז צריך למסות אותו. בכל המדינות בעולם,
מדובר על סכומים מסוימים, לא מהשקל הראשון. אוקיי, זה חשוב... אני לא מבין, מה זה הון עודף? אוקיי, אז לא מדובר מהשקל הראשון, מדובר על מס לעשירים בלבד. מה זה הון עודף? מה שהממשלה תחליט, הכנסת והממשלה יחליטו, שזה סכומים שהם מעבר לסכומים שהם סכומים סטנדרטיים וסכומים שרירותיים, כמו בכל דבר אחר שהמדינה קובעת משהו שרירותי, אז קובעים, בהצעות שהוגשו לכנסת לאורך השנים, היה מדובר במיסוי על ירושות, לא על עזבונות, זאת אומרת לא על משהו שמישהו עוזב, אלא על ירושות, מה שהם מקבלים, בסכומים של 1.5 מיליון שקלים לכל אחד מהמקבלים, בלבד, רק על הסכום שמעל 1.5 מיליון, למשל. אני אגיד לך מה הכלכלן תומס סואל, לדוגמה, אומר על הנושא הזה. בספר שלו יסודות הכלכלה, הוא מתייחס ספציפית למס הירושה בתור אחד המיסים ההרסניים ביותר ליכולת של כלכלה, של מדינה, להתפתח באופן רב דורי. מדוע? משום שאנשים צוברים כסף, יש אנשים שיש להם יכולת לצבור הרבה יותר כסף מכפי שהם, ילדיהם, נכדיהם וניניהם יצברו. למה הם עושים זאת? זה הכל נוגע לשורש מאוד מאוד יסודי ועמוק בנפשו של האדם, היכולת לדאוג לצאצאים שלנו. זאת המוטיבציה. עכשיו, את הכסף שהם צוברים, ברוב המקרים, אנחנו רוצים מתוך הנחה שהם צוברים בצורה לגיטימית, חוקית, משמע, הם קיבלו כסף מאנשים שרצו לתת להם את הכסף בתמורה למשהו טוב שהם עשו עבורם. והם רוצים לעשות עוד ועוד ועוד מהטוב הזה, כדי לקבל עוד ועוד ועוד כסף, בצורה וולונטרית, כדי להוריש לנכדיהם וניניהם וכימישיהם גם אם צריך. עכשיו, באה המדינה ואומרת, "הולדית, אתה כסף שמעל רמה מסוימת, הוא כבר לא שלך, או הוא שלך פחות, כי הוא ימוסה." אז הבן אדם אומר, אוקיי, אם זה המצב, אני אפסיק לעבוד. אני אפסיק לייצר ערך עבור כל האנשים שקונים ממני דברים. אז אומר תומס סואל, במצב כזה לא יצבר הון שנצבר באמצעות יצירת ערך לחברה הכללית, והכלכלה כולה תיפגע. ומאיזה שנה מה שאתה מתאר עכשיו? הספר הזה הוא מ-1982, באנגלית. אני לא זוכר, אני חושב שהוא לא יצא בעברית, יסודות הכלכלה. נכון. קודם כל, כן, אני מכיר. קודם כל, אני מכיר, אני מבין את הדרך שבה הוא חשב, זה היה נכון לתקופה ההיא, ואני מסביר במקרה הזה שזאת לא המוטיבציה של אנשים. אני יכול להביא לך את הדוגמה של ביל גייטס, שבשנות ה-90 ו-2000 הוא היה האדם העשיר בתבל, והוא אמר, אני מחלק את כל הכסף שלי לצדקה, ושהילדים שלי יעשו את הכסף שלהם לבד. כמובן שהוא סידר אותם באופן בסיסי וכו', אבל לא מעבר לזה. אז גם השיקול הזה, יש לו שני פנים, מה שאמרת מקודם. יש מצד אחד את הרצון... אבל זאת הבחירה החופשית שלו. אתה מביא לי דוגמה מביל גייטס. ביל גייטס באופן חופשי וולונטרי בחר אחרת מהכלל שעליו מצביע תומס סואל. יש לך עוד הרבה דוגמאות של מיליארדרים שהחליטו לוותר על מלוא עונם? קודם כל, יש המון, אבל הנקודות זה בעצם, זה הולך משני הכיוונים. מצד אחד רוצים להשיא את הרכוש בשביל העברה הבינדורית, מצד שני, יש המון לקוחות שגם מגיעים אלינו, שבדיוק ההפך, הם משתמשים בדבר הזה כדי להכתיב התנהגות רצויה של הילדים שלהם, בגלל שיש מצבים שבהם הילדים לא ממצים את פוטנציאל ההסתכרות שלהם ולא מתאמצים בעצמם להשיא ערך לחברה, בגלל שהם בונים על הירושה העתידית שלהם. וזה משהו שהוא קורה חדשות לבקרים, יש המון מקרים כאלה גם שפורסמו בתקשורת, שהבן אדם אומר, טוב, מה אני צריך להתאמץ? אני הולך עוד מעט לקבל הרימות של כסף ירושה, אז אני לא אלמד, ואני אשב כל היום רגל על רגל, על שפת הבריכה, וזהו, ויש המון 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 משפחות כאלה, שכמובן מהבושה הם לא יסכימו להתראיין, אבל שהילדים שלהם הם כלומניקים שיושבים על שפת הבריכה, לא עובדים, לא עושים שום דבר, כן, לא עובדים, לא עושים שום דבר. אני מכיר, אני יכול להבין שהתופעה הזו קיימת, אבל אני חייב לשאול, איך זה קשור למדינה, ואיך המדינה פותרת, איך מס פותרת הבעיה? אז שאלך העם, שמן הסתם יש לו אמצעים לעורך דין מוכשר כמו ארתור שני, ויגיד, אני רוצה לתכנן את הצוואה שלי באופן שמתמרץ את הילד שלי להרים את הישבן מהקורסה. איך מס עוזר לנו בנושא הזה? אם יש אב אחר, עשיר באותה מידה, שבוחר שלא לעשות את זה, ולא אכפת לו, או לא אכפת לו מספיק שהבן שלו הוא בתת את קורסה, אז שיבושם לו, זו בחירה שלו. אז בדיוק שמס עוזר בדברים האלה, כי מה שקורה זה כשאנשים עושים העברה בינדורית, אז חלק מהשיקולים זה שיקולים של מס. אנחנו מכירים הרבה משפחות שקונים נגיד דירה שנייה, ואז רושמים את הדירה על שם הילד הזה או הילד האחר, או שעורכים כל מיני הסכמים כדי לא להיות ממוסים על דירה ראשונה, ודווקא העניין הזה של מס והרצון של אנשים להתחמק
מהתשלום של המס, גורם לכך שאנשים יעשו את את החיים שלהם הרבה יותר מתוכננים. כמו למשל, שעושים העברה, אגב גירושים, נגיד זוג שמתגרש, אז יש מס נדחה, ובעברה ביניהם לא ישולם מס, למשל. ואז אנשים מעדיפים לעשות את העברה ביניהם ולא למכור לצד ג' בשביל לא לשלם את המס. או במקרים שבהם רוצים לעשות מתנה בתוך המשפחה, בגלל שיש מס מופחת בעניין הזה. זאת אומרת, דווקא העניין הזה של המס גורם לכך שאנשים יותר יתאמצו להשיא את הזכויות שלהם כדי להתחמק מהמס ולהסדיר את העניינים של העברה הבין דורית שלהם בצורה יותר מושכלת. דווקא זה מה שזה גורם. אז לסיום הרעיון הזה, ארתור, אני רק רוצה לומר לצופים שלנו שהמציאות הזאת, הדילמות הללו, הן קרובות מכפי שחושבים ורלוונטיות לחלקים נרחבים מהציבור מכפי שמקובל לחשוב. אנשים צוברים הון לאורך חייהם, גם אם היום אנחנו בני 30 ו-40 קורסים תחת עול המשכנתא ומנהלים דיאלוג לא פשוט עם האוברדרפט, אנחנו נגיע למצב שבו בגיל 50, 60, 70 אנחנו נראה שברוך השם זכינו ויש לנו מה להוריש לילדים, ואלה סוגיות שכדאי לחשוב עליהם לאורך כל הגילים. הוא מומלץ למי שרוצה לעשות את הדבר הנכון והאחראי, לקבל סיוע משפטי ולתכנן את פרישתו ואת חייהם של ילדיו לאחר העולם הזה. עורך הדין ארתור שני, מומחה לדיני משפחה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה.